אז הדוס, הדוס של הדוסים זה זילות עד השבת. כשיש להם איזה בעיה שמשהו לא מריח להם טוב, והם לא יודעים להגיד בדיוק מה הסיבה שזה יעזור, זילות עד השבת. זה משהו כזה שכל דבר אתה, אתה תזרוק אותו עליו. מה שלא מסתדר, אתה לא מוצא זה. אבל למה אני אומר? אני אומר משום שזה עניין של זמן. גם על המנורה, מנורה על שעון שבת, רב משה פיינשטיין בזמנו כתב בקובץ כל תורה, אל תשתמשו בשעון שבת למנורות. אני חושב שהנכדים של רב משה פיינשטיין כן משתמשים. ומה הסיבה? ומה הסיבה? שכשהוא אמר את זה, השעון שבת עדיין לא היה מקובל, היום זה נורא נורא מקובל. אז אני לא יכול ללמוד, נכון להיום, מדיחי כלים זה זילות עד השבת. כן, לא, זה לא קורה בכל בית שני. אבל עם הזמן, ועם המודרניזציה, ועם עייפות החומר, ועם, בוא נגיד את זה חיובי, הצורך ללמוד תורה בכל רגע פנוי, ולמה כאילו לזה, לנצל את הזמן לשטיפת כלים בשבת קודש, הרי הרבי נשחי כותב שכל שעה בשבת זה 1,000 שעות של כל השבוע, אז יש כמה וכמה עניינים שכדאי דווקא בשבת, אז למה לבזבז את הזמן? אז במקרה הזה, אז אני יכול להבין, כנראה שיתירו בסוף, אני אומר, כנראה שבסוף יתירו את המדיח כלים, כנראה. נכון לעכשיו, אני חושב שהזילות תרד עם הזמן, בינתיים זה זילות עד השבת. השמעת קול אין. גם את המכונת כביסה. כבר היום מתירים את המכונת כביסה. שתעלה גם. גם את המכונת כביסה מתירים כבר היום. לא, לצורך חיילים וזה, אבל גם לילה. תשמעו, אני לא יודע. אתה לא יודע, איך אומרים, תלוי איזה מכונת, יש מכונת כביסה שכשהיא עושה את הסחיטה האחרונה. זה בגלל שהיא לא מאוזנת. אז הבניין רועד. בגלל שהרגליים נמצאות. איך מישהו הודיע לי, אחרי, אני יודע, שם אחרי 9 הימים, אז הוא אמר שהייתה רעידת אדמה בבני ברק, כולם הפעילו את המכונות כביסה ו... כן. הספון הזה ששמים בו מדיח כלים, יש לו כאילו צבע וריח. אז מה זה שונה מזה שעושים ועושים באסלה את המטהר אוויר שמוציא צבע? אני לא צריך את זה. בשירותים, אלה ששמים, למשל בבתי כנסיות, הם רוצים להראות אצלנו חיטוי וכאלה. יש להם אינטרס בזה. לולא הצבע, יש חיטוי גם בלי הצבע. תדע לך שאין שום קשר בין הצבע לחיטוי, זה סתם, אין קשר מבחינת החומרים. זה פסיכולוגי. אז אלה המקומות, אני לא צריך את זה. אני אגיד שאני לא צריך, אם אין לי איזה בעיה. להשאיר את ה... לא, כי שם יש... אתה ממיס אותו, כי אתה ממיס אותו. זה בעיה אחרת. לא הבעיה שזה, יש בעיה שנולד. אבל אם תשים אותו בתוך הניאגרה, ולא אכפת... בתוך הניאגרה יש כזה חומר שזה, ולא יהיה אכפת לך אם זה צבוע או לא צבוע, אז לא יהיה אסור. זה בדרך אגב, בגלל השאלה שלו. נכון. אז בוא נגיד שזילות עד השבת, אם הזמן יעבוד, עכשיו אני רוצה להגיד הלכות, הרי עוד מעט אתם כולכם יהיה לכם מדיחים, ועוד מעט יסדרו שעון לדתיים, סבון סליחה, ועוד מעט זילות עד השבת זה כבר לא יהיה, אז מה נשאר? עוד מעט הכל לדים, אז אפשר להדליק בשבת גם את החשמל? לא, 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 יהיה רק על ידי כל, לא על ידי יהודי. אז עכשיו מה שנשאר להגיד, אני רוצה להגיד שתי נקודות שאני חושב שהן חשובות בטכניקה שהוא איך שהוא עובד. גם אם הכל יהיה בסדר, קחו בחשבון שיהיה אפשר לעשות רק הדחת כלים אחת. למה? מכיוון שאתה הרי צריך ללחוץ כבר על הכפתור שמפעיל אותו. הכל לפני שבת אתה צריך לעשות. שעון וכפתור שמפעיל אותו. אז אחרי שהכפתור יפעיל אותו וגמר, פעם שנייה אתה כבר לא יכול ללחוץ. זה עניין טכני, זה לא יגיד. בסדר? אתה אומר גם על זה יכולים להתגבר. בנוסף, חברים, בנוסף, חברים, שנייה, רק אני אסיים את הקטע שאתם צריכים להיזהר, עוד מעט אתם הולכים לקנות מדיחים ויהיה היתרים, אז בינתיים אין היתרים, אבל שיהיה, אני מכין אתכם לימות משיח. אז תיקחו בחשבון, יש מדיחים שהם דיגיטליים. הלוח דיגיטלי. כשהלוח הוא דיגיטלי, אז כשאין חשמל, שום דבר לא עובד, אתה לא יכול להכין אותו על כלום. מתבטל כל הזה, ואז כשחוזר החשמל, זה לא... אין לו זיכרון. אז איך אומרים, אתם מחפשים השקעות וזה, אז תכינו כזה מדיח, שיהיה גם סבון מבושל. תראה, אני עוזר לכם בשביל השקעות, בשביל זה. גם מדיח מבושל שיהיה, גם סבון מבושל, וגם כזה שאפשר תוכנית של כמה פעמים שאתה יכול להכין.
ושזה גם בדיגיטלי שהמחשב ישמור את הזיכרון, ואז לא תהיה לכם בעיה. כן, זה אנחנו התחלנו מההתחלה, שיש כאלה שרוצים. אבל אפשר להכניס את זה. אתה מכין את לימוד המשיח? כן, אני מכין את ה... כן, לתקופה הראשונה של לימוד המשיח. אפשר להכניס את הכלים למדיה? כל אחד מאיתנו יהיה 2,800 תלמידים. זה בתקופה השנייה. אני גם על מצב ביניים חושב, מה אתה חושב? הכל צריך לכל הפרטים. אפשר להכניס את הכלים למדיה? כן. אם זה המקום, זהו, אם זה המקום שאתה מניח ביום חול, אתה גומר צלחת, הרגלת את בני הבית, תשטפו, תשימו שם, אם זה הנורמה אצלכם בבית, אז גם בשבת זה הפך להיות המקום. ואם לא? ואם לא, אז לא. כי זה נראה שאתה מכין משבת לחול. זהו. הרב, אין לך, ראיתי מישהו שם כלים ישר למדיה. כן, זה תלוי. בקיום. בדרך כלל. יום שבת, בשבת. לא שומע. אני מכשיר הקלטה בשבת. מכשיר הקלטה בשבת זה מפני שכשאתה במכשיר הקלטה בשבת, כשאתה מדבר אתה משנה משהו ב... אתה עושה משהו ברישומים האלקטרונים שלו. וגם כשהיו סרט הקלטה היית משנה במגנטים שבתוך הסרט דברים. אתה משנה משהו. וזה הבעיה. זה לא כזה חלק שאתה לא עושה כלום, אתה כן עושה. לא, בוא נגיד שאני מכיר. זה לא כמו המדיח שהכל אוטומט. זה רישום דיגיטלי. יש רישומים, כן. לא, אבל התורה מסתכלת בתוך החיידקים, כאילו בתוך כזה מיקרוסקופ, זה משהו שהעין... לא, זה משהו שניתן להבחן אותו, כן. בוא נפתח לי, זה לא... היסוד הדיון, אין לדבר סוף, אפשר תמיד, ברגע שאתה משנה מה איזה... אפשר גם לשלף פה את האוויר שאני מדבר עכשיו. כן, מה? זה מה שהוא אומר, כאילו. אבל כשמעשה אנוש ותחבולותיו יצר איזשהו דבר, והוא כן קולט אותו בחושיו ובקהיליו, אז מה, אתה רוצה שזה לא יחשיב אותו? אני לא קולט את הסרט הזה שאני שם את האצבע, אני לא קולט אם מוקלט לזה או לא מוקלט לזה, אם מישהו זה. אני לא קולט. בחושים שלי. לא, אבל המכשיר... אחרי שיצרתי עוד מכשיר שמגלה לי מה כתוב שם, אז אני יכול לפענח את הצלילים, אבל אני בחושים שלי לא יכול לדעת מה כתוב. אתה כן יכול לדעת. אתה יכול לדעת כשהוא מתמלא הוא מתמלא, וכשהוא מתרוקן הוא מתרוקן, אתה כן יכול לראות. בגשמיות, בסרט ניכר, בדבר ניכר, אפשר לראות אם אפשר עוד להוסיף או לא להוסיף או כן להוסיף. אבל ידי מכשיר שני. בסדר, אבל אחרי... אם דיסק אתה מקליט עליו, סידי. או מחשב, אתה לא יודע כמה יש לך בזיכרון, אלא אם רק אתה מפעיל אותו. אתם, יש לכם שורש נשמה של איוב שרצה להתיר את כל, להציל את כל העולם מן החטא. טוב, בסדר, אני צריך לחשוב על זה, טוב. יש בקרוב לצרי דיון לגבי החיידקים האלה, אם זה משהו... במים. אז זה לכאורה, כן נראה, לא כי זה דבר שהקדוש ברוך הוא שם אותו בתוך הבריאה, זה דבר שנכנס בתוך הטבע, והוא אמר שדבר שאתה לא רואה אותו בעין, הוא לא נאסר באכילה. זה דין בדיני אכילה. אבל להגיד שאני לא משנה איזשהו דבר כתוצאה, אז עוד מעט לפי דבריכם אנחנו נוכל לטפל בבית חכם, חופשי בשבת. תיכנס הביתה, איזה חם. הוא שומע אותך אומר איזה חם, הוא מדליק. שנייה אחת, בעיה של מצלמות גם כן, כשאתה אומר. סירי. מצלמות שמקליטות זה בעייתי. לא, אבל פה הוא צריך את ההקלטה, פה הוא לא צריך את ההקלטה, זה השוני. לא, ופה הבן אדם לא רוצה, אני מקליט מישהו אחר, בלי להגיד, תקליט את הרבי, בגלל מה הכל. כן, אפשר להגיד שהאדם שעשה את זה לא עשה עבירה, אבל זה זלזול בשבת, ואחר כך שמתפרסם דבר כזה, זה טעם לפגם, זה בעייתי. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר מילה אחת, דיברתם על רדיו, להשאיר רדיו דולק בשבת. פה בארץ, רדיו, טלוויזיה, תדעו לכם שזה שאלות של א' ב' לאנשים שמתחילים לחזור בתשובה. א' ב' זה מה ששואלים, א' ב', וכשיש צד אחד דתי וצד אחד לא דתי, זה השאלה הראשונה. אז מה? רדיו, טלוויזיה, לא רדיו. טלוויזיה. הם שואלים על טלוויזיה, אה? אותו דבר. אבל קודם כל פה בארץ יש לנו בעיה. הבעיה היא זה שכן, התוכניות פה בארץ הן תוכניות שעובדים. רשות השידור עובדת בשבת, לפחות ברובד מסוים.
עכשיו, מי זה נמצא שם? יהודים. רק יהודים. מכיוון שזה יהודי, והם מפעילים את זה בשבילך, אז הם מחללים שבת בשבילך. מילא אתה שמת על שעון, אבל הם עושים חילול שבת. אז שאל אותי איזה אחד, אבל מה אם אני הולך, יש ערוצים אחרים של חוץ לארץ וסרטים, אני לא יודע איך ש... תגידו, שמה שום דבר לא עובד עם משהו מפה, זה כאילו אתה קולט את השמה, לא צריך להפעיל איזשהו מכשיר פה כדי שזה יעבוד? לא. מה, למה זאת אומרת? לא, אני מתכוון צלחת באופן שאתה צריך לתחזק אותה בשבת? שום דבר. צלחת לוויין שלך קולטת מהחלל? ישירות משם. ישירות משם. ישירות משם. כמו חברוי באמריקה, הוא פועל בו... אני רק מבקש שבסוף השיעור, אל תגידו הרב אמר, מותר לשים צלחות ולהפעיל בטלוויזיה בשבת. לא, זה רק דיון, זה דיון, זה דיון של דרש... הצלחות במדיח עכשיו. אני לא יודע של מי הלוויין. בכלל במדיח. אני לא יודע של מי הלוויין. השאלה, לא, באמת, אני שואל מבחינה מקצועית, זה צריך לברר. חדר הבקרה, הוא עובד, הוא צריך, יש להם כאילו, זה כמו חברת חשמל שאין מצב שהם לא מטפלים בעליית הטורבינות וירידתם וכאלה, או שזה, אתה יודע, אם קורה משהו, יש איזשהו פקיד שיסתדר. הנה, העבירו את ההקלטה הזאת, היא צולמה בשבת, והעבירו אותה ביום שני, אבל עדיין זה צולם בשבת. זה ישראלים, אנחנו מדברים כעת על סרטים של גויים. לא, הגוי שעשה לגוי, אין לי בעיה עם זה. אז הוא ישריד בשבת, מה אכפת לי? זה עובר ישירות מלוויין שמשדרים את זה, נגיד, בחוץ לארץ, אתה קולט את זה מחוץ לארץ, כאילו. אם אני קולט את זה מחוץ לארץ, זה גוי. זה לא לוויין ישראלי, שזה לא עמוס, או איזה לוויין ישראלי, שיש עליו... כן, אבל אני שואל אתכם, כי בחברת חשמל אין מצב שיפעילו את חברת חשמל בלי שיעבדו סדיר. ואילו בלוויינים, אני חושב שהמחשבים עושים 90, גם ביום רגיל הם עושים את רוב העבודה. כאילו, לא צריך יד אדם, אולי רק מבקר, אבל לא משהו מעבר לזה. אז זה לא ברור שאני אצטרך אותם. אבל מה כן הבעיה? קול של שיר. קול של שיר זה כבר כמו הריחיים שדיברנו עליהם בתחילת השיעור. ישמעו את ה... אם שומעים את זה בחוץ, יחשבו שהפעלת את זה בשבת. עכשיו תגידו לי, רוב האנשים משאירים טלוויזיות דלוקות בשבת או לא? רוב האנשים לא משאירים. אז כיוון שזה לא הפך להיות מנהג, אתה לא יכול לעשות את זה בשבת, זה לא תקין. אז מה, אז אחד אומר לי, תשמעו, יש אנשים שנמצאים במצבים קשים. ועם אוזניות, הוא ישים באוזניות, זה יהיה דלוק בתוך הארון, דלתות, אדם מסכן, המצב שלו קשה, הוא רק מתחיל את ה... אה? זה לא השאלה. אתה לא יודע, פשוט אתם צדיקים, ליקוטי תורה, תורה אור, אתם לא יודעים איפה האנשים נמצאים. אנשים נמצאים במצב קשה. אבל אבי דבר פעם, אם פותחים משהו, אז זה כבר... כן, אני לא פותח, אל תדאג, אני לא פותח, אני רק מספר לך מה הוא רוצה. אז הוא אומר, אני אשים אותו באוזניות, ויהיה וידאו, וזהו. מה הבעיה פה? זה בחדר חדרים עשור, לא? זה לא... אז התשובה היא שזילותא דשבת יהיה תמיד, גם כשאף אחד... השמעת קול זה גדר אחד, זילותא של שבת, זה מה שאתה עושה בשבת, אה? זה מה שאתה רואה בשבת. חבל על הזמן, זה לא מתאים. אחד אמר לי שהוא שם בזה, במחשב שלו, הוא הוריד שיעורים, שיעורים שלי, שמע ביום שישי, כל השבת הוא אומר הוא שמע, לא בכוונה, אבל ככה יצא, הוא אומר, אתה נשמע בשבת יותר טוב, אבל זה לא בכוונה, זה קפץ לו, זה יצא, זה לא מכוון, זה בכלל שאלה הלכתית, איך אתה מעלה סרטים ליוטיוב, אנשים מסתכלים. אין לי שאלה בכלל שהאנשים מסתכלים. אין פה שאלה בכלל. יש יהודים תל אביבים שהם אמרו לי בפה מלא. הזמן היחיד שלנו זה הזמן הזה. אנחנו לא מבטרים. איך אני יכול לעשות דבר כזה? נו, תצילו אותי. לא, אתה... זה לא מפני עבר. אז אל תעלה וגמרנו. לא, זו הנה סרט, מה, יש סרט ערבי, מה העיר? זה לא לפני עיוור, כי אני העליתי את זה לפני שבת. זה לא מסייע לדבר עבירה, כי זה לפני שבת גם כן. חילול השם, הוא רואה שאני מזוקן לציבור. אז הוא מבין שזה לא שבת. הוא אמר לי בפה מלא, אני לא שואל אותך בכלל, כאילו.
בן אדם, תל אביבי ככה מ... בסדר, ככה מתחילים. ככה מתחילים. ככה מתחילים, אתה... אתה אומר את זה ככה. זה מרגיש. אני מכיר אנשים שככה התחילו את היהדות שלי. כי גם ככה רואה את הסרטים. גם ככה סרטים. הוא עדיין לא אוכל שם. אתם מכירים את המכתב של הרבי בנוגע לפרסום מכתבים כלליים שלו ודברי תורה בכלל בעיתונים, ידיעות ומעריב וכל אלה. שזה לא היה שאלה שהם יזרקו לפח. אבל הרבי עשה את החשבון ההלכתי היבש, מצידי, אני לא אמרתי להם לזרוק לפח, זה ברור שזה ייזרק, אבל זה ככה, אין מה לעשות, אחרת אתה לא תצליח להגיע לעם, אז אתה משתמש בכללים ההלכתיים היבשים, מה אתה יכול לעשות? אין לך ברירה אחרת. למה לא? סליחה שאני, למה לא להסתכל בכלל? אתם זוכרים שדיברנו שיש פסיקה אמונית, אני לא זוכר אם דיברתי את זה פה, אבל יש פסיקה אמונית. הפסיקה האמונית, אני לא רוצה להתחיל עם דבר שיכול לצאת מזה ובסוף יזרקו את זה לפח. אתם זוכרים את רב פנחס מקוריץ מיוטת את כיסלב, אתם זוכרים? וכשהוא ראה דף על הרצפה מהתורה של המגן מזריץ' הוא עשה מזה סקנדל. בשמיים? זאת אומרת, זה לא כזה חלק, הוא היה מהשמרנים, מהציבור הפסיקה האמונית, אבל מבחינה הלכתית, אני לא יכול לאסור את זה. אז נפל, מה את רוצה שאני אעשה? אפשר להגיד שיש פסיקה אמונית? זה כמו בן אדם שיבוא ויגיד, זו אותה תנועה שהייתה, שאמרו לרבי, אבל איך אתה מניח תפילין עם אנשים ברחוב, הם יכולים באותו זמן להסתכל על כל מיני דברים לא צנועים? נכון, אז הם יכולים, והם גם יכולים לא. אוקיי, ואולי הם לא נקיים, תפילין צריכים גוף נקי, אולי הם לא נקיים. תקחנו, תלם ידיים. לא, זה אחד. זה חבד נקחה, שמעתי אותו, אני, אתה תעמוד עם קערה עם סבון ומברשת, תוריד את המכנסיים ותנקה, ורק תשלח אותם אלינו, נניח תפילין. אז כשאתה מגיע למשל לשאלות האלה, ומי אמר שהגוף נקי, ומי אמר שאני יודע מה, אני יודע עוד כל מיני שאלות מכאלה וכאלה, נכון, יש לך צד לכאן ויש לך צד לכאן, אבל מי אמר שאני צריך לחשוד בכל הדברים האלה? הנורמה, בן אדם נקי, הנורמה, הבן אדם נטל ידיים בבוקר, זה הלכה, שלא נטל בספל אבל שטף. אדם נורמלי צריך צח שיניים, שטף את הידיים אחרי זה. אדם נורמלי יצא משירותים, הוא עם סבון, הוא שוטף את הידיים שלו. זה נורמות. וכיוון שזה נורמות, אני לא צריך לחשוד בזה. והראיה שזה ככה, שכל המאפיות, הם לא נוטלות ידיים לעובדים לפני העבודה. ומי עובד שם? רק דוסים? מה פתאום? אדם שאומר כן שמה, אומר את זה יותר טוב ממני, כאילו שאני... זה אתה בכלל צדיק שאתה, איך אומרים, אתה גם מלמד זכות, אבל כשמתחילים איתך עם השאלות האלה, אז אתה יודע איך הן מתחילות, אתה לא יודע איך הן נגמרות. אם זה האדם וזה צורת החשיבה שלו, אתה יודע, זה מוזר ביותר. לא כולם ברמה שלך שמסוגלים לא לענות. יש אנשים נמוכים וקטנים כמוני שצריכים לענות. זה במה אומרת שלא צריך שלום בכסף גם, כאילו. אוקיי, עכשיו אני עובר לנקודה, זה קול של שבת, אני עובר על עוד עניין אחד בשבת שהוא לא קול בשבת, עניין אחר. אני רגיל לספר לאחרים את הסיפור שלי שנתקעתי בערב שבת חורפית בנסיעה שיצאתי מאוחר. שאלתי, אולי אין צורך להיות המוכיח בשער? למה אני צריך להגיד כל הזמן לאנשים, תיזהרו, תיזהרו, אתה יכול להגיע לשבת וזה? עזוב, אולי אני מביא על עצמי כתרוג כשאני מדבר על דברים לא טובים שעלולים להיות. אולי אנח להם לישראל והכל בסדר. מה? כותב לי מכתב. לא, למי הוא העיר? הוא אומר לאנשים, תיזהרו, יום שישי אם אתם יוצאים לדרך, אל תיסעו, תיסע מוקדם, אל תיסע מאוחר, תתקע, אני נתקעתי פעם באמצע הדרך, הייתי צריך ללכת לפה, ללכת לשם, להשיג קצת אוכל, מקום שינה וכאלה. זה לא אומר, זה חומר. זה הלכה. זה הלכה. זה הלכה, אבל הוא, איך אומרים, המוכיח בשער. יש עוד הלכות, אתה יודע, מחללי היבות יומת וזה, ואנחנו לא צועקים את זה לכל אחד. דיר בלק, מחללי היבות יומת. הלו, אתה שם. אה? סתם מהשערים אותו, תראה מה עשו. כן. נתקלתי בבעיה כזו. כן. אבל אתה בתוך העניין, כן? כן, כן. לפני חודש. המשפחה שלי גרה בדימונה. יצאנו בזמן. הייתה תאונה בכביש 6, עמדנו שעה על הכביש. אני עכשיו בין כביש דימונה, באר שבע,
בא מבאר שבע לכימון דימון. כל הדרך זה בדואים עוינים. זה סכנת נפשות. סכנת נפשות. אם אני, יש לי עוד 5 דקות לשבת, אתה ממשיך לנסוע, אתה ממשיך לנסוע בתוך שבת עד הכניסה לדימונה. ואז הולך ברגל. בכניסה אתה סוגר את הזה והולך. מה? סכנת נפשות. סכנת נפשות. זה הייתה לי שיחה פעם, הרב נויברט על זה, זה למדתי ממנו, אבל אני לא הייתי אומר את זה, הוא אמר את זה גורף, אני לא חושב שזה 100%. הוא אמר שזה בכל עיר עד הכניסה של העיר. אני מסתכל למשל רחובות נס ציונה, איזה סכנה יש? לא. רחובות ראשון לציון, איזה סכנה יש? רמת גן בני ברק, איזה סכנה יש? רמת גן חולון, איזה בעיה יש? רמת גן בת ים, איזה בעיה יש? כל האזור המרכז לא. אבל כשהוא מדבר איתי על האזור ההוא, ומי שמכיר יודע, זה סכנת נפשות גמורה. אוקיי. הם גומרים, מרימים את הגלגלים, לא, אבל זה לא רק הבעיה הזאת, הם גם בנפשות, אין להם כן, איזה. עכשיו, מה קורה במצב אחר? אני נוסע מדימונה לערד. סכנת נפשות? ערד, לא. כל הדרך הזאת היא מפה לפה. אתה, זה מדבר. סכנת נפשות. מדבר. אין שם אף אחד לא גר, אבל... אל תגיד לי באף אחד לא גר. זה סכנת נפשות שם. יש לך כל, על כל גבעה הם בנים להם איזשהו זה. זה ההר של ג'מל, וזה ההר של זה וזה וזה וזה. האוטו הזה שלי יוצא, ואז השני... איזה אוטו? הם חלקים את המכוניות. כן, מה זה? כן. ואם יש סכנה? סיפר לי מבאר שבע יהודי שיש לו חנות של מוצרי חשמל. מה עם מי? לא, אז הקו הזה הוא רץ, הוא רואה אותם מול הפנים שלו, מרקנים את החנות, תיזהר לך, תעוף מפה, כמעט שחטו אותו. הבן אדם ברח שם, על הרגליים הוא ברח, עם הידיים והרגליים הוא ברח. אם אין סכנה ואתה תקוע במדבר, שבת, אתה ואשתך, אין סכנה. אבל יש לך עוד שעה לנסוע, כי נתקעת היה בדרך בלגן. כשאתה אומר לי מדבר ואין סכנה, אני מתחיל לשאול פה שאלות. המזג אוויר קודם כל במדבר בין היום ללילה הוא מאוד משמעותי. יש לך לבושים מתאימים, יש לך אוטו, אתה בתוך האוטו. אין סכנה של גם שם הבדואים חוגגים גם שם. לא, נניח, אין בדואים, כלום, אתה עכשיו בתוך האוטו? בתוך האוטו. מים קידוש, מים סעודה. הכל שטויות. שיהיה לך שבת שלום. איך אומרים, שר המפתחות בפנים. לא נשאר עכשיו. כן, בדואי, תגיד להיכנס לאוטו, שר, תקח אותי. הוא ייקח אותך. לרעת, הוא ייקח אותך. צריך לעשות תחום שבת? לא, אם הוא בשר בתוך האוטו, הוא לא צריך תחום שבת. זה התחום שבת שלו? אם הוא בתוך האוטו, הוא לא צריך תחום שבת. אבל אם הוא יוצא החוצה, אז לצאת עם חפצים הוא לא יכול. אבל לצאת עצמו, יש לו 2,000 עמה לכל כיוון. אתה לא יכול לצאת, ברגע שאתה פותח את הדלת... המנורה נדלקת. טוב, זה דבר שאתה יכול לנטרל אותו. אתה מצביר וזהו. אתה יכול לנטרל את זה. בשבת כבר, מה? אתה צורך שתדבר לשבת, פרה, תוציא את המצבר. כן, אני אומר, אל תוציא את המצבר ואל תעשה כלום, כי אולי באמצע שבת פתאום תשמע דפיקות על החלונות, ותצטרך לברוח. אז תחשוב פעמיים על מה שאתה עושה. אל תקלקל את האוטו. טוב. בוודאי. טוב, אז אני מדבר על הבן אדם הזה, ורוצה לדעת אם הוא יכול להגיד או לא. התשובה בקצרה. במפורש כתוב בהלכה, שכל מי שמזרז את הרבים ומזכה את הרבים, מצווה גדולה, ויזכה שילדיו יצליחו בעבודת השם ובכל העניינים. הזיכוי של הרבים זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות. המשנה ברורה מביא את זה, הוא לומד את זה מאלקנה. אלקנה שהעלה את כולם לבית המקדש, הוא זכה שיוולד לו בן שמואל, כתוב, למה? כי הוא זכה את הרבים. הוא אומר, כל בן אדם שמזכה את הרבים זה ככה. דבר מעניין. בירושלמי כתוב שהאבא של שאול היה מדליק נרות במקומות אפלים. ובגלל זה, וקראו לו נר. נדמה לי אביאל פעם אחת כתוב, ופעם אחת כתוב נר, והגמרא בירושלמי מסבירה שאביאל שמו, אבל נר זה השם שהוא היה מדליק אורות לאנשים במקומות אפלים, ולכן הוא זכה לבן שיהיה מלך. עוד הפעם, בגלל זיכוי הרבים. אני חשבתי שיש הבדל אבל בין אלקנה לבין נר. אלקנה זכה לבן שמואל שגדול כמו משה ואהרון. משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו.
ואילו שאול הוא היה מלך צדיק, אבל אף על פי כן, בכמה פעמים הוא עשה מה שהוא רוצה. אז חשבתי שמכיוון שהירושלמי אומר שזה ממש חופף למה שהם עשו, כן? הירושלמי אומר לגבי מה שהם תרמו לציבור, אז כיוון שנר מה הוא תרם לציבור, אני שם לך נר, אבל תלך אתה איך שאתה רוצה. אני רק שם לך נר, אתה תלך איך שאתה רוצה. ואילו אלקנה, הוא החליט לכולם לאן לבוא, חבר'ה בואו לבית המקדש, לא, לשמה, לשמה. לשמה, אז הוא זכה שהבן שלו יהיה, איך אומרים, קבלת עול מוחלטת, כאילו, הקדוש ברוך הוא. כך חשבתי אולי להסביר את שני הדברים. אבל זה דבר שאנחנו יכולים לקחת מוסר השכל, כל אחד, כל מי שרוצה להצליח בדור הזה, זה רק זיכוי הרבים. אתה זוכה לרבים, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לך שיעזור לך עם הילדים שלך, סייעתא דשמיא. החתם סופר, כל הזמן היה כואב את זה שאין לו זמן ללמוד עם הילדים שלו ואין לו זמן להסתכל עליהם בכלל. מרוב שהוא היה עסוק בישיבה והיה עסוק עם התלמידים והיה עסוק עם זה והיה עסוק עם זה. בסוף יצאו לו ילדים מוצלחים כולם. אז אמרו עליו שהוא אמר בסוף החיים שלו, שזה מה שדוד המלך אומר בפרק ל"ז בתהילים. כל היום חונן ומלווה, כל היום אני רק מלווה מהזמן שלי לאחרים, אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח לו וזרעו לברכה. אם אתה עושה עם הזולת, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לך. זה לכאורה המודל שלנו, ואנחנו צריכים בתור חסידי חב"ד, זה בוודאי ובוודאי ככה, אלף פעמים ככה, ואני ממשיך הלאה. האם אפשר לברך ברכת הקשת בלילה, האם דבר כזה אפשרי או לא? זה דבר מעניין, שבאמת השאלה הפשוטה שלכם זה שאלת התוספות, מסכת ראש השנה בדף כ"ד. כאילו זה לא פשוט להגיד שאפשר לראות בלילה, אבל אני יכול להגיד לכם, יש לי שלוש או ארבע או חמש עדויות של גדולי ישראל. מספר הברית ואחריו אבן טבעון ומדרש תלפיות, שכל אחד מהם מספר, ראיתי את הקשת בלילה. ניתן לראות את הקשת בלילה, אבל זה דבר נדיר שקורה פעמיים ב-50 שנה. כל 25 שנה קורה דבר כזה, וזה קורה שהלילה הוא מאוד מאוד מואר, והירח בזווית מאוד מאוד מסוימת, ואז יש מצב שבן אדם יראה. האם מברכים על קשת שרואים אותה בלילה? אין שום סיבה שלא. משום שבהלכה כתוב, הרואה, זה העיקר שהוא רואה. רואה ביום, רואה בלילה, והיום עם המנורות... בתאורה שיש היום, אני חושב, יש תאורה כזאת שרואה את השמיים, אתה רואה, לייזרים. מברכים על קשת בלילה, כן. לא נענני, קשת מצינור מים שאתה משפט. לא, רק על זה שנמצא למעלה. יש ראייה. יש. לא, זה ספקטרום פשוט, זה, כן. אבל זה רק על זה של העננים, רק על זה אנחנו עושים. אוקיי, שתי שאלות בחושן משפט.